אדוני היושב-ראש, כבוד השר, הבמה שלך. תודה. אדוני היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, יאיר לפיד, שעלה כאן על הדוכן, לא מתבייש להופיע כאן ולחשוב ששכחנו, והנה דברים שאמר סמוך לגירוש גוש קטיף, החרבת ביתם של 10,000 אנשים. תוכנית איומה, חברת הכנסת פרידמן, שהובילה לכך שלא רק נהרסו בתים, אלא ששוגרו טילים לבאר שבע, לאשדוד, לאשקלון, לנתיבות. ויותר מכך, תוכנית שהקימה לנו את אותה מדינת חמאס, שיאיר לפיד לא התבייש לשבת כאן ולדבר עליה. מדוע, כך כתב יאיר לפיד, מדוע היה דחוף וחשוב כל כך למדינת ישראל להתפנות מעזה? אני רוצה להציע תיאוריה. זה לא היה למרות המתנחלים, אלא בגללם. זה מעולם לא היה קשור לפלסטינאים, לדמוגרפיה, לשאיפה להסדר לשלום. המניע היה אחר לגמרי. והרחיב שם יאיר לפיד על כמה חשובה התוכנית הזאת. ראינו... סליחה, השר, שנייה אחת. חבר הכנסת דוידסון, אני עמדתי על זכותו של ראש האופוזיציה לומר את דבריו ללא הפרעה. אני אעמוד גם על זכותו, אעמוד גם על זכותו של השר. חברת הכנסת בן ארי, חברת הכנסת בן ארי, מי שבחר לצאת, אגב, היו. אני לא מעדיף שתצאו החוצה, אל תפריעו. אל תפריעו. אל תפריעו, רבותיי. הוא אפילו לא טרח לבוא לשמוע את האי-אמון. תודה. יאיר לפיד טורח לבוא לשמוע אותי? אבל אתה... הוא ברח כמו שהוא ברח 1,000 פעמים. הוא ברח כמו שברח 2,000 פעמים. ברח, יאיר לפיד ברח. איפה הוא? איפה יאיר לפיד? חברי הכנסת דוידסון ובן ארי, אני לא רוצה להגיע לקריאות. הוא ברח, יאיר לפיד ברח. לא, הוא לא פנה אליכם. לא, הוא לא פנה אליכם. הוא לא... חברת הכנסת בן ארי, חברת הכנסת בן ארי, אי אמון הוא נגד הממשלה, לא נגד אף אחד אחר. זכותכם, העליתם, ראש האופוזיציה דיבר, עכשיו השר מדבר. אבל למה, אם הוא מתלבט שלפיד בורח? אבל סליחה, גברתי, את מכירה היטב את הנהלים ואת התקנון. כרגע רשות הדיבור לשר בן גביר, ולא בלבד. תודה. צא החוצה, זה בסדר. טוב מאוד, תצא החוצה. תצאו כולכם החוצה. אדוני יושב ראש, אבל הם חושבים ששכחנו את ההתנתקות, ושכחנו את אוסלו, ושכחנו... חבר הכנסת דוידסון, קריאה ראשונה. אבל זה לא יאומן. חבר הכנסת דוידסון. ושכחנו את כל העוולות ואת כל המחדלים. אבל אני חושב שמעבר לכך, יש בעיה קטנה. אני לא יודע לאיזה יאיר לפיד להאמין, או כמו שינון מגל אומר, ללפיד היומי או ללפיד הלילי. האם אני צריך לענות כאן ללפיד שבעד מדינה פלסטינאית, או ללפיד שנגד מדינה פלסטינאית? האם לפיד שתומך במדינה פלסטינאית זה הלפיד היומי, או שהוא דווקא הלפיד הלילי? אדוני היושב ראש, אני לא יודע לאיזה יאיר לפיד לענות. לזה שאמר שהרשות צריכה לשלוט בעזה ביום שאחרי החמאס? חברת הכנסת בן ארי. או ללפיד שאמר שהרשות הפלסטינאית לא צריכה לשלוט בעזה ביום שאחרי? מהי הגרסה העכשווית? ראינו שבהתנתקות הוא חגג, הוא ניצח, הוא הצליח, ראינו את ההצלחות שלכם. אבל לפחות מה הגרסה של היום של יאיר לפיד? מה העמדה שלו, אדוני יושב ראש? אני באמת לא יודע לאיזה יאיר לפיד להתייחס, ללפיד שאמר... חבר הכנסת דוידסון, קריאה שנייה, די. אגב, די. הסכם כניעה לחיזבאללה הוא הסכם שמרחיק את העימות מול החיזבאללה, או ללפיד שתוקף את המדיניות
הביטחונית בצפון. גם בזה לא ברור, לפיד יומי או לפיד לילי. האם ללפיד שאמר, כן, שצריך להכניס אלפי פועלים מעזה כדי לרצות את החמאס? כן, חשבתם ששכחנו. אלפי פועלים מעזה, כמה שיותר פועלים מעזה כדי לרצות אותם. לפיד יומי או לפיד לילי? אולי תוכל לגלות לנו, יאיר לפיד, שכמובן נעלמת מכאן אתה וכל חבריך באופוזיציה, כי אין לכם מה לומר. כן, האם אנחנו מאמינים ללפיד שתקף את גנץ על שנכנס לממשלה, או שהציע בעצמו להיכנס לממשלה? אדוני יושב ראש, אני לא יודע למי להאמין. ללפיד שתמך בסרבנות המונית בסיכון ביטחון המדינה, או ללפיד שכעת מטיף לחרדים שחייבים להתגייס. אגב, אנחנו חושבים שגיוס לצה"ל זה מלחמת מצווה, זה זכות גדולה. ואולי, אולי מישהו יכול לענות לי כאן, האם אנחנו מאמינים ללפיד שישב בממשלה ולא עשה כלום בנושא הזה של גיוס חרדים, או ללפיד שעכשיו אומר שצריך לגייס את כולם ולעשות חוק ולטפל ולפעול וכן הלאה וכן הלאה? האם אנחנו מאמינים ללפיד שסיפר שהנחית מסוק עם רימוני עשן בלבנון? האם זה לפיד יומי או לפיד לילי? או לפיד שאמר שלהיות שר אוצר לא צריך להיות כלכלן, ואז הוא חזר בו ואמר ששר אוצר חייב להיות כלכלן? רבותיי באופוזיציה, ששוב ברחתם, נעלמתם כמו תמיד, כי אין לכם מה לומר. אין לכם מה לומר, כי אתם הבאתם עלינו את ההתנתקות, כי אתם תמכתם באוסלו, כי אתם הייתם שותפים בקונספציה. האמת, גם הרבה מאוד פעמים חבריי בימין התבלבלו וטעו והמשיכו עם הקונספציה הזאת. חברת הכנסת רייטן מרום, תודה. אבל צריך לומר, בוודאי שאני רוצה לחזור לגוש קטיף. חבר הכנסת רייטן מרום. והדרך הנכונה זה להיות בגוש קטיף, ולא רק בגוש קטיף, אלא בכל עזה. והדרך הנכונה זה להביס את האויב, לא להתקפל ולהיכנע ולתת ולוותר. כי כל פעם שוויתרנו, חטפנו. כי כל פעם שנתנו ומסענו, קיבלנו ופגעו בנו. חבר הכנסת רייטן מרום, אני עובר לקריאות. אדוני היושב ראש, אני לא אעריך, כי כאמור יאיר לפיד ברח, אבל אני כן אגיד דבר אחד. אתם מזלזלים באינטליגנציה של תושבי מדינת ישראל. תושבי מדינת ישראל זוכרים היטב מי תמך בקונספציה, מי תמך בהכנסת פועלים מעזה, מי תמך בכל מיני הסדרים מדיניים, ומי זה שהיה לו, היו לו כל מיני חלומות שווא בגירוש גוש קטיף. אדוני היושב ראש, יאיר לפיד חגג בגירוש גוש קטיף. אדוני היושב ראש, יאיר לפיד עלץ מזה שעשרת אלפים יהודים, גורשו. היא לא יודעת לקרוא אפילו, נו באמת. היא לא יודעת לקרוא. תראה, היה לו טור בידיעות אחרונות, תקראי. תהי יסודית. כמה פעמים אמרתי לה, חברת כנסת בן ארי, תהי יסודית. תקראי, תלמדי את החומר. רק ללמוד את החומר. אם היית לומדת את החומר, היית יודעת שכל הקשקושים שלך בחודשים האחרונים בכנסת פשוט לא מכירה את החומר. לא מכירה את החומר. תכירי את החומר, קצת יותר יסודית. קצת יותר להיות יסודית. אדוני יושב ראש, יאיר לפיד חגג בגירוש גוש קטיף. ואנחנו היום, החגיגה הזאת, אנחנו משלמים עליה מחירים כבדים. אני לא אומר, לא רק יאיר לפיד אשם באותה קונספציה, זה נכון, אבל במקומו,
הייתי, אבל במקומו של יאיר לפיד, ובמקומכם, חבריי באופוזיציה, שכל כך הרבה שנים האמנתם בקונספציה של הסדרים מדיניים, ושל בוא נדבר, ובוא נשתף פעולה, ובוא נקבל את זה שחמאס מורתע, במקומכם הייתי מתבייש, הייתי יושב בשקט, הייתי באמת נותן לדרך אחרת לנהל כאן את מדינת ישראל. אנחנו לא נשכח את גירוש גוש קטיף. אנחנו לא נשכח, אנחנו לא נשכח את גירוש גוש קטיף. לא נשכח את גירוש גוש קטיף. בגלל שלא היה הסדר מדיני זה קרה. לא נשכח את גירוש גוש קטיף. כן, הסדר מדיני עם החמאס, הסדר מדיני עם הרש"פ, הסדר מדיני זה עוד. לא למדתם מהטעויות. לא למדתם מהטעויות. לא למדתם דבר וחצי דבר. חברת הכנסת מיכאלי. אדוני, אם אחרי 7 באוקטובר האנשים האלה ממשיכים לדבר על הסדר מדיני, אם אחרי 7 באוקטובר האנשים האלה מדברים על מסע ומתן, אם אחרי 7 באוקטובר האנשים האלה חושבים שיש לנו מי לדבר בחמאס או בפתח, לא למדתם כלום. לא למדתם כלום. לא למדתם כלום. ואני חבר הכנסת קריב, חבר הכנסת שירי, חבר הכנסת שירי, קריאה ראשונה. חבר הכנסת שירי, ואני הייתי במקום האנשים האלה מתבייש, ואני רק... חבר הכנסת קריב. ואני במקום האנשים האלה הייתי אומר להם, אדוני יושב ראש, הייתי אומר להם, שבו בשקט ותיתנו לעבוד, תיתנו לנו לעבוד. אני חייב להגיד לכם שאצלנו במשרד הביטחון הלאומי, כשנתנו לי לעבוד, היום... חבר הכנסת קריב, קריאה ראשונה. היום, שימו לב, חבריי חברי הכנסת, הגענו לשיאים מדהימים. האקדח 100,000, רישיון של אקדח 100,000, אדוני היושב ראש, לחמש את מדינת ישראל. ישראל מתחמשת. חבר הכנסת אלעטאונה. אלעטאונה, ישראל מתחמשת. ישראל מתחמשת. חבר הכנסת עטאונה. מתחמשת. חבר הכנסת עטאונה, רשות הדיבור של השר. אדוני, 900 כיתות כוננות פתחנו. כשהם סגרו את כיתות הכוננות, אני רק פתחתי עוד כיתה ועוד כיתה ועוד כיתה. 10,000 רובי סער. 10,000 רובי סער. ולא פחות חשוב, חברי הכנסת, מדיניות אחרת בשירות בתי הסוהר. נגמרה הקייטנה, נגמרו החגיגות. תראו מה קורה עם האסירים הביטחוניים, הם הנוחבות מייללים, וטוב שכך. גם שינוי מדיניות במשטרה. האמת, אדוני יושב ראש, יש לנו עוד הרבה מה לעשות. יש עוד הרבה מה לעשות. משמר לאומי, גיוס של 5,000 שוטרים. אגב, בתקופה שלהם רק התפטרו שוטרים. רק התפטרו שוטרים, אני הוספתי 5,000 תקנים. חבר הכנסת עטאונה. 5,000 תקנים. וחבר הכנסת אלעטאונה, בוא נשמח ביחד על עוד נתון. חבר הכנסת עטאונה, אני לא רוצה לחזור לקריאות. בוא נשמח על עוד נתון, אנחנו מכפילים את הריסות הבתים הלא חוקיים בנגב. ברוך השם! ברוך השם! ברוך השם! אני חשבתי שאתה תשמח. אני חשבתי שאתה תשמח. חבר הכנסת עטאונה, קריאה ראשונה, חדל, תודה. אני אגיד לך למה אני מופתע. חבר הכנסת עטאונה. חבר הכנסת עטאונה, קריאה שנייה. הרי כשאנחנו אוכפים את הבנייה בנגב, זה גם איכות חיים של התושבים בנגב, גם התושבים הבדואים. ואנחנו בדיוק, הם צריכים לשמוח. הם צריכים לשמוח. חבר הכנסת עטאונה, אתה בקריאה שנייה.
בטח שיהיו עצורים אזוקים. מי שירים יד על שוטר, חבר הכנסת עטאונה, קריאה שלישית, נא לצאת. אדוני, קריאה שלישית, נא לצאת. מי שירים יד על שוטר ייעצר, ואלה שזורקים אבנים על אזרחים בנגב יעצרו, ואלה שמסיתים גם בזה, נכון חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, גם בנושא הזה את צודקת, הגדלנו את האכיפה במדיניות ההסתה, ומעכשיו כשרוצים לפגוע בחיילים, רוצים לפגוע, כשרוצים לפגוע בחיילים, נגמר הקייטנה, נגמרה הקייטנה באותו לילה, באים ועוצרים, באותו לילה שולחים לבית מעצר עם האזיקים, את צודקת, עם האזיקים, ומאחור הדגל ישראל. את יודעת למה, עאידה תומא סלימאן? כי זו המדינה שלנו, זו מדינת ישראל. את רוצה לחיות כאן, אהלן וסהלן, אבל זה הדגל, זה הסמל, זאת המדינה. תקבלו את זה, אהלן וסהלן. חברת הכנסת רייטן, אני רוצה להגיד לך משהו אחד. כי את גרה ביפו, את יודעת היטב, את יודעת היטב כמה פעמים פוגעים ביהודי יפו, כמה פעמים מנסים להתנכל לך, שרפו את הרכב אם אני לא טועה. ולכן זה בתקופה שלך, בתקופה של הממשלה שלך דווקא. לא, בתקופה שלך. אבל אני חייב להגיד לך משהו. אנחנו שומרים עליך. בגללי גם היה השביעי לעשירי. זה האופוזיציה של מדינת ישראל, אדוני. זה האופוזיציה, ככה הם נראים. ולכן מה שיש לי להגיד לכם, אתם תמשיכו להאשים. כן, אני אשם גם בשביל להשיג, אתם תמשיכו להאשים. ואנחנו נמשיך להוביל. אנחנו נמשיך לפעול למען המדינה הזאת. ואנחנו נמשיך ללכת, ובעזרת השם, בקונספציה אחרת. חברת הכנסת רייטן מרום, נשמעת היטב. בקונספציה אחרת מהקונספציה שלכם, כי אתם הובלתם אותנו לגירוש, להחרבה, ובסופו של דבר למדינת חמאס. אנחנו רוצים מדינת ישראל, עם ישראל חי. תודה רבה, וכעת בהתאם לתקנון הכנסת נעבור לדיון הסיעתי. ראשונת הדוברות, חברת הכנסת שרון ניר. חברת הכנסת רייטן מרום,